התכנון הזה, זה הסתיים בסופו של דבר באותם 3 שנים של תקופות הסעיף של חבר הכביש שהוא יותר צפוני מהנקודה שנכנסנו בה. ובכל אופן קמה פה התיישבות. תוך כדי הלילות הראשונים שנמצאים פה כבר נהרגים 2 חבר'ה מהתקלויות. מי שמופקד להגן על המקום הזה של מגדל, לאו דווקא בדיוק בדגם הזה של חומה וצריף, וזה בעצם נועד כדי ליצור איזושהי הגנה לאותם עובדים שיצאו בבוקר לשדה ויחזרו בערב במקרה ויתקפו. הרעיון היה שהם יוצאים בבוקר, עובדים שהיום נפתח כבר מאיר דוידסון שהיה סמח"ט מובטי כבר נפטר. תגיד, להחליף את יונה? אני לא מוכן להחליף את יונה בשום אחר. אנחנו נוסעים יער חניתה, תסתכלו משמאל מה אנחנו רואים שם. הנה תותי קדימה, יער חניתה. לבריאות. לא היו עושים אותו היום, אבל זה תוצאה משיטפון, ונכנסנו למוצא עבדון, כולם שם יוצאי ספרד, ונכנסנו לוואדי קורן, ממש בסמוך לגשר שאז נחשב. עכשיו הנחל הזה, הנחל העיקרי... אנחנו נוסעים בכביש הכתלבים בירידה לנחל געתון. זה כביש הכתלבים, והעצים בצדדים, הנה אני מצלם את זה, כתלב שמתקלף, זה עצים אדומים שהקליפה האדומה מתחדשת ומתקלפת כל הזמן. עכשיו עברנו אחד אדום גדול ויפה, זה עצי הכתלב. להשתנות, הם הגיעו לפה ורכשו מגרשים והתיישבו בנהריה, ובעצם כששואלים את היקים האלה, אתם רוצים לגור ליד נהר? אז הם אמרו יא, לכן קוראים למקום נהריה. אבל יש איזה הסבר נוסף.